זה הוואן פלאס 9, המכשיר אחד מתחת לדגל של וואן פלאס, אבל בעצם BBK, גם אותה חברה מאחורי אופו וגם עוד כמה מוכרות, והם אומנם שינו את האסטרטגיה שלהם לאחרונה, וככה יציאו מגוון קצת יותר רחב של סמארטפונים, כולל דגמי ביניים שהם יחסית זולים, אבל בינתיים ממשיכים למקד את הפעילות שלהם בסדרת הדגל, והפעם פשוט קוראים לזה 9. עכשיו, באירוע החזה הם הציגו את הפרו, שהדגם קצת יותר מצוכלל, ואת ה-9 הרגיל, יש להם את אותה פלטפורמת עיבוד, אותה סוללה, אותם רמקולים, יש להם אותו קורא ביומטרי, אותן מצלמות ראשיות, אבל הדגם פרו, לא זה, יש מסך גדול יותר, יש לו עוד כמה זה מצלמה או שתיים, וגם עמידות רשמית במים. אז ה-OnePlus 9 שאתם רואים פה, והגיע עם מעבד סנאפדרגון 888, הוא מגיע ב-8 ג'יגה ו-128, או 12 ג'יגה רם ו-256. יש לו מערך של 3 מצלמות אחוריות, הסוללה פה 4500 מיליאמפר, והטעינה המהירה, שכבר אני אתן לכם ספוילר, עובדת, כמו שהם אומרים, כמעט, ב-65 וואט, טעינה אלחוטית, שזה לא תמיד יש בוואן פלאסים. יש לו גם זוג רמקולים, לא רק אחד, קורא טביעות אצבע מתחת למסך, ואנדרואיד 11. אז מה מיוחד בו? מה מעניין בו? וואלה, האם החוסר העמידות הזה במים הוא באמת כזה עניין? כן. תראו, העיצוב של ה-OnePlus 9 הוא במילה אחת גנרי. הוא ממש, זה יכול להיות כל טלפון. גב זכוכית, קצת מעוקל, ככה בגוון אחיד. החזית היא כולה מסך, שזה תמיד מדהים, כן? אבל מסגרת פלסטיק כהה שנראית כמו מתכת, כל תום גימור מבריק כזה, אין פה שום דבר שהוא מיוחד. אין אפילו, נגיד אפילו מודול של המצלמה, עם היחידה הזאת, הוא גם לא בולט במיוחד, שזה יופי, כן? אני אוהב את העובדה שזה סתמי. מכשיר עצמו נוח מאוד לשימוש, הוא גם לא מתחמם יותר מדי בשימוש שמושך. זאת אומרת, הוא כן חם, כן? אבל הוא לא בוער כמו הסמסונגים הקודמים. עכשיו, המסך מצטיין בכמעט כל פרמטר שיכולנו לחשוב עליו. הוא שטוח. אין לו את הכימור הנוראי הזה בקצוות, הבהירות שלו טובה מאוד, שזה גם, אתה יודע, אדפטיבי כרגיל, אבל הקצב רענון פה 120 הרץ. נותן את האפקט הכיפי הזה של הגלילה, שאתם כמובן לא רואים ב-24 פרים לשנייה פה, כן? הוא תומך ב-HDR, וב-6.5 אינץ' עם Full HD+, הצפיפות באמת לא כזאת גבוהה, אבל אנחנו ראינו את זה גם מכשירים שהם הרבה יותר יקרים ממנו, אז לא סוף העולם. בואו נגיד שהסטנדרט ירד, זה לא שהאיכות עלתה. מערכת ההפעלה פה היא ממשיכה להיות בין הטובות והנוחות בעולם האנדרואיד. אז הם לא ויתרו על העקרונות של העיצוב המקורי, זאת אומרת, אם אתם אוהבים אנדרואיד, זה נראה כמו אנדרואיד. יש לזה תוספות, אבל הן נוחות, הן לא מעמיסות שלא לצורך. אתם יודעים, לפעמים יש חברות, האמת שהם, בתכלס אופו, שהוסיפו כל מיני פיצ'רים, והם תקועים כזה בפנים, ואתה צריך לעבור 15 שלבים, ראית הסקירה, אם לא, הלינק באיפשהו פה, המון המון תתי סעיפים בשביל להגיע לאן, לאותו דבר שאתה יכול להגיע אם אתה מושך פה את הווילון. אותו רעיון כאן, אבל פה זה מבוצע היטב. ככה אפשר בכיף למצוא מה שרוצים. הממשק שלהם מעולה, וכן הם הוסיפו את האופציה כבר שנה שעברה, אני חושב שזה היה לעבוד רק על מסך הבית, לא חייב משתמש במגירת האפליקציות. עכשיו, חוויית השימוש היא עדיין אותו דבר, נפלאה. המעבד סנאפדרגון 888 עושה עבודה מעולה, הוא המהיר ביותר בקטגוריה הזאת, ואפילו גם 8 ג'יגה רם, ותודה, יש גם הרי 12 ג'יגה, התוצאה פה היא נפלאה. הביצועים מהירים, אין גמגומים, כל אפליקציה נפתחת יופי. אם אתם רוצים לדעת את הבנצ'מרקים בפרידי מרק, 5,755 נקודות, בגיק פנץ' 3,493 נקודות למולטי קור, 1,105 לסינגל קור. עכשיו בואו נדבר על המצלמה. ה-OnePlus 9 מגיע עם מצלמה ראשית 48 מגה פיקסל. הצמצם פה 0.18, ובנוסף יש מצלמה אולטרה רחבה, 50 מגה פיקסל, ויש עוד איזה מצלמה מוזרה של 2 מגה פיקסל שהיא בשחור לבן. עכשיו, המטרה של מצלמות שחור לבן הן לשפר את הספקטרום הזה של הגוונים האלה. עכשיו, כמה כבר זה עושה שינוי, אי אפשר לראות, זה בלתי אפשר, אתם ממש לא רואים את זה. כן, זה היה בולט בשנה שעברה. אם עברת לאחד המצבים, אז הפילטר של האינפרה אדום לא פעל. וזה מה שגרם, לאם היית ממש מספיק קרוב, האור של האינפרה אדום היה חודר בדים, ואז היה מחזיר אור, מה שהיה גורם לך כאילו לראות ברנטגן. עכשיו, לא רנטגן לתוך האור כל כך, כי טוב לאור, אולי אם יש לך אור מאוד דק, אלא נגיד לתוך קופסאות, וגם אנשים השתמשו בזה כדי להציץ לאנשים אחרים, שזה למה OnePlus העיפה את זה, החזירה את זה, ואז העיפה את זה פעם נוספת.
זה כבר לא קיים יותר. אני בטוח שיש איפשהו איזה נק בירד שככה, שמזמן לא ראה אדם אחר במו עיניו שפיתח לעצמו איזה אופציה כזאת. אבל בכל מקרה, האופציה הזאת לא קיימת. זה כן מיועד אבל לשפר את כל מה שקשור לספקטרום הזה, לראות יותר רגיש לאור, לראות יותר טוב גוונים כהים, לא נורא אם אין אותו. עכשיו, כמו הדגם פרו, גם לדגם הזה יש את השיתוף פעולה של OnePlus עם Hasselblad. עכשיו, Hasselblad זה חברה שידועה במצלמות המעולות שלה, של המצלמות, זה מידיום פורמט, אני חושב נקרא, מצלמות שמשתמשים בהן רק פרופשיונלז. אבל בואו לא נשלה את עצמנו, זה לא פרו. מה שהם כן עשו איתם זה קיול של הצבעים. אז זאת אומרת שהתמונות, הסרטונים, Hasselblad קיילו את זה. האם ההייפ מוצדק? ובכן, אני מקווה שאתם יושבים לחדשות האלה. לא, כמובן שלא. איכות תמונה היא כאילו טובה, טובה מאוד ברוב המקרים, שזה לא ציון גבוה מיוחד. התמונות עצמן מאוד מפורטות, הטווח הדינמי הוא רחב, שזה יופי, וזה מוציא המון פרטים מהאזורים הקיים, זה איפה שהחיישן האקסטרה, 2 מגה פיקסל הזה, עושה. הרביעה של הצבע, היא לא מרגישה טבעית כל כך. עכשיו, זה לא אומר שהצבעים שטוחים או אפרורים נורא, הם פשוט כאילו יותר נאמנים למציאות מהרגיל. אז האם המציאות עצמה מכוערת? יש מצב, וזה כאילו בסדר. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? פיקסל 5. בפיקסל 5 הצבעים ממש ממש טובים. התמונות זוועה. הצבעים נפלאים. אז אתם יודעים, הניתוח הצליח, החולה מת. אני כן אגיד אבל שהחיישן עצמו שהוא גדול, גורם לפוקוס להיות צר. עכשיו, זה נראה נפלא בחלק מהתמונות. אז נגיד, יש פה דרדר, אתם רואים, בלי אפקט פורטרט, אגב, בלי אפקט. ככה יוצא המצלמה, כאילו מצלמה אמיתית בערך. אבל, בחלק, נגיד, מהתמונה, הפוקוס נמצא רק באזור מאוד קטן של התמונה. זאת אומרת, אתה לא יכול שיכולים לסגור את ה-F פה, כי גם ככה זה לא רגיש יותר מדי לאור. עוד הופתענו דווקא די לרעה בצילום בלילה. התאורה באמת לא אידיאלית, והיית אומר, אוקיי, חיישן גדול אמור להיות זה, אבל דווקא הפירוט היה פחות מוצלח, והיה הרבה מאוד רעש דיגיטלי. עכשיו, כן אפשר לצלם פה וידאו ב-8K, וגם ב-4K ב-60 פריים לשנייה. עכשיו, צילום וידאו ב-8K זה באמת פלקס מיותר, אבל זה, אני אוהב את זה, אין לי על מה לצפות בזה, אבל זה נחמד שזה שם. עכשיו, HDR נתמך פה רק בעד 30 FPS, זה בסדר, אוקיי, ויש מעצב תמונה אלקטרוני, לא אופטי. אז איכות הוידאו עצמה הייתה טובה מאוד. הפירוט והחדות היו גבוהים, התנועה הייתה חלקה, במיוחד ב-60 FPS. עכשיו, גם הסאונד היה מוצלח, שזה מפתיע. ומה עם הסוללה? אז הבטריה פה היא בקיבולת של 4500 מיליאמפר, שזה קיבולת מכובדת, אבל היא אמורה להחזיק גם את המעבד הזה, וגם את המסך, וגם את הרפרש רייט, ובמבחן המציאות, וואלה, הבטריה לא הייתה כזאת מרשימה. אז בימים סטנדרטיים הגענו ככה לסוף היום אחוזי סוללה ממש בודדים, והימים האלה הם איזה 4-5 שעות של מסך, בנוסף לשימוש הסטנדרטי, גם כשהמסך לא תמיד פועל. עכשיו, כמעט תמיד מצא את עצמי אם חפש מתן בשעות של הערב המוקדם, נגיד, אוקיי, 5.5 שעות מסך גג, 8.5-9 מחפש את המתן הזה. אבל הקטע של הטעינה כמעט מחפר פה על הביצועים, כיוון שהאספק של המטען שמגיע איתו, 65 ואט, סוגר לטעון את הבטריה פה 0%, 100%, 30 דקות. אבל אם הגעתם למתחת ל-0 ותפתעו, שבמיוחד בישראל יודעים לעשות את זה, אם הגעתם מתחת ל-0%, זאת אומרת, הסוללה נפרקה לגמרי, אז זה לא בדיוק חצי שעה, טיפה ליותר. כי לא יודע, פרוק לגמרי ועד לאפס, זה בדיוק 5 דקות. אז זה אומר שזה 35 דקות אם אתם על מתחת לאפס, 30 דקות אם אתם בדיוק על אפס. זה בדקתי בעצמי ואני אומר לכם שזה מרשים מאוד. אבל יש כאילו כוכבית קטנה ליד זה. עדיין, מ-0 ל-100 ב-30 דקות זה מדהים. עכשיו בואו נדבר על העמידות. גם השנה, כמו שנה שעברה, דגם פרו מגיע עם עמידות במים. 9 רגיל, לא. עם זאת, בטי-מובייל האמריקאית, ורק בטי-מובייל האמריקאית, ה-9 מגיע עם IP68. זה אומר שהגרסה שמגיעה לארץ היא לא עמידה במים. מעבר לזה, המכשיר בנוי בסך הכל טוב. המסגרת אומנם עושה פלסטיק, לא מתכת, אבל לא יודע, באמת קשה להבחין או להרגיש בזה, אבל הגב של המכשיר הוא מזכוכית גורילה מדור 5, היא עמידה בסריטות, זה אותו זכוכית גם שיש פה מקדימה, אבל היא כמובן לא עמידה בשברים, שזה קצת, זה מאכזב, כי אתה אומר, וואלה,
אי אפשר לפתור את זה, אבל באמת שזה לא אשמתם האישית. לטעמי, העובדה של המכשיר אין עמידות מוצהרת במים היא פרובלמטית. הרי יש יבואים שיגידו לך כן, יש כאלה שלא, אם תלכו תקנו את זה ביבוא מקביל, אני לא יודע מה תקבלו, לא כל המכשירים זהים. והעובדה שזה מכשיר חדש לגמרי, שאין בו חלקים נעים, ואין לו את העמידות במים הזאת, אתה אומר, בואו, זה לא זול, זה לא עולה 1,000 שקל, זה עולה הרבה יותר מזה. אז אין סיבה שלא תהיה פה עמידות מוצהרת במים. אתם יכולים להגיד אפילו IP65, אוקיי? אם לא רוצים להתחייב יותר מדי גבוה. אבל אל תגידו שזה, זוכרים את ה... היה לנו קמפיין דבילי כזה שכולם אמרו, מה, למה אתה אומר שאין לזה עמידות במים? הם אמרו שיש לזה, אבל הם לא אומרים, כי אז זה עולה כסף, אז שישלמו את זה. אתם חושבים שה-BBK או BK, איך שקוראים להם, יושבים כאילו ואוספים מטבעות מהרצפה? הם חברה ענקית, הם כל כך, יש להם כל כך הרבה מהכסף הזה. הרבה ממנו שלכם. אין סיבה לתמוך בחברות. אין סיבה. להם לא אכפת, אתם לא, אתם כלום. אף אחד מאיתנו לא חשוב לחברה. הם כסף, מני. והיות ולא אכפת להם, ואתם משלמים על זה, שלפחות יהיה על זה משהו מוצהר שאומר, כן, זה עמיד באיזשהו אופן, ולא יעמידו פנים שזה כאילו איזה משהו אלטרואיסטי כזה של לחסוך לכם כסף. הם לא. זה לא נקודה. תזכרו את זה. אז בשורה התחתונה, ה-OnePlus 9 הוא סמארטפון מעולה. יש לו את אותו סינדרום של האסוס זנפון 8, זאת אומרת, הוא מרגיש קצת גנרי, והוא לא מרגש במיוחד. החוויה של השימוש פה היא מצוינת, זאת אומרת, בכללי זה מצוין. קשה למצוא משהו שהוא לא טוב פה, הרי הביצועים מעולים, המסך נפלא, מערכת הפעלה מצוינת, היא נוחה, היא חכמה, המצלמות טובות, הן באמת לא מצוינות, למרות שזה Hasselblad, והבטריה לא עומדת בקצב, אבל היא כן נטענת ממש מהר. האם מטען הוא תחליף טוב לסוללה מאפנה? לא. כי כמו ברכב חשמלי, שלא תיקחו אם יש לו טווח של 100 קילומטר, אבל הרבה מטענים מהירים, אותו דבר עם טלפון, לא תיקחו כאשר הבטריה שלו נגמרת מוקדם, ואת צריך ללכת עם מטען או לקנות עוד מטען, הרי קבלים מטען אחד. עוד מטען הוא לא 20 שקל, זה לא זול, המטענים המהירים. אז כאילו, מוותרים על משהו, מקבלים משהו. עכשיו, בגזרת המחיר שלו הוא אלטרנטיבה ממש טובה ל-S21 פלוס של סמסונג. אם אתם מניפים את הממשק הנקי של OnePlus, זה בהחלט בחירה טובה, ועד שכחו גם שהוא מגיע עם סנאפדרגון 888, ולא עם האקסינוס הקקמייקה הזה. אם אתם רוצים לראות בדיוק את המחיר היום, אז יש את הלינק פה או בפינה, אז אני פשוט לא רוצה לומר כי זה ישתנה עד שהוידאו הזה יעלה ועד שאתם תצפו בו. אבל זה, אתם מבינים את קנה המידה פה. אז אם אתם רוצים לראות דוגמאות מהמצלמה ולקרוא את הסקירה, שבייסיקלי מה שאני עשיתי עכשיו, אתם יכולים ללכת ללינק כאן למטה או בפינה, ולא סקירות חדשות והשמעות על הרצאות, סו סאבסקייב, מתחת ל-OnePlus.